קודם כל כמה מילים על מה שנקרא מודל פיג'ינג, ובשביל להבין את מה שאני עומד לתאר כרגע, יש צורך להבין את הנושא הזה של המודל פיג'ינג. ידוע גם בתור מודל סין, מי שמכיר צ'יינה מודל, הוא ידוע גם בתור סטייט קפיטליזם. עכשיו, הרעיון שלו מאוד לא פשוט ולא טריוויאלי, בזמן שיש לנו בעולם כלכלות של ליברליות לחלוטין, לך תקום תעשה מה שאתה רוצה, מצד שני יש כלכלות טוטליטריות, צפון קוריאה למשל, שבהם אתה מקבל על חיה מה לעשות, מה לא לעשות, ולמעשה אין לך מקום ליוזמה, סין יוצרת מקום שלישי שצריך להבין אותו על מנת לפתוח שם הזדמנויות כלכליות. איך הדברים עובדים? קודם כל יש לנו מפלגה, המפלגה הקומוניסטית ששולטת, מנהלת את הכלכלה של סין, וכמובן לא רק את הכלכלה, היא זו ששולטת בכל הכלים שאיש העסקים עלול להזדקק להם, צפוי להזדקק להם. עכשיו, המפלגה, בראש המפלגה עומד גוף שמתכנס אחת לחמש שנים, שזאת הקומיטי, הוועידה, ועידת המפלגה. אחת לחמש שנים הוועידה מתכנסת, הפעם האחרונה, דרך אגב שהתכנסה, הייתה עכשיו בסוף 2010, היא מתכנסת בבייג'ינג, 2,400 אנשים מכל הסקטורים, מכל האזורים, מכל הערים החשובות של סין, אנשי משטרה, אנשי צבא, אנשי כל מה שאתם תלו בדעתכם, והחבר'ה הללו הם עסוקים שם במשך כמה חודשים בגיבוש התוכנית החומש, מה שנקרא 5 years plan. ב-5 years plan של כל מי שמתעסק עם סין כבר שמע את המונח הזה בעבר, זה מה שעומד להתוות את הדרך הכלכלית של סין במשך החמש שנים שבאות אחר כך. בואו נראה קצת משהו, כמה דברים שמשמעותיים שלנו להבין את ה-5 years plan, בגלל שאחרי שזה פורסם, ב-5 years plan האחרון פורסם בחודש מרץ, השנה, 2011, עותקים של התוכנית הזאת למעשה יורדים ונשלחים אל כל איש מפלגה ברחבי המדינה. כל מזכיר, סניף או כל פקיד כלשהו מקבל את ההנחיות, ובחמש שנים הקרובות הוא פועל על פי זה. לדברים הללו יש המון המון משמעויות. אותו מזכיר, למעשה הוא מחזיק ביד לא רק את הספר, הוא מחזיק עוד המון המון דברים שהם קריטיים לכל איש עסקים סיני שפועל בתחומים, לא חשוב באיזה תחום. הוא שולט על קווי אשראי, הוא שולט על אישורי בנייה, יש לו קשרים שהוא יכול בעזרתם לתמרן, גם אישורים של משרד הבריאות או של מכבי אש, או השגת קרקע בפארקים תעשייתיים, קשרים עם סוכנויות השמה, השגת כוח אדם, כל דבר למעשה, היד שלו נמצאת המון בפנים, כי אנחנו מדברים על מדינה מפלגתית. עכשיו, אחרי מאותו רגע הוא מתחיל ליישם את זה, והוא מחזיק ביד שלו שני כלים עיקריים. כלי אחד זה הכלי של היכולת העידוד. אנחנו נחשפנו לזה דרך אגב לפני שנה, שנה וחצי, ברגע שחברת ג'ימי, מי שמכיר, רכשה את חברת וולבו. אנחנו מכירים את העסקה הזאת. העסקה הייתה 1.8 מיליארד דולר לחברת ג'ימי. מתוך 1.8 מיליארד דולר, מיליארד, שימו לב, מיליארד ניתנו על ידי המדינה. זה לא ניתן על ידי הלוואה, זה ניתן כמענק. כלומר, זה כלי אחד של המדינה. המדינה יכולה לתת לך קווי אשראי, יכולה לתת לך מענקים, יכולה לתת לך קרקע, יכולה להשיג לך עובדים, יכולה לתת לך אישורים מכל סוג שהוא. זאת אפשרות אחת. אפשרות אחרת, אם אתה לא מבין את מה שמנסים לרמוז לך, המדינה יכולה להשתמש בבירוקרטיה. וכל מי שהכיר את הבירוקרטיה הסינית יודע איזה כלי חזק זה. זאת אומרת שאם אתה מגיע עם איזושהי תוכנית עסקית שעולה בקנה אחד עם העיקרים של תוכנית החומש, אתה תקבל אשראי, אתה תקבל מענקים, אתה תקבל קרקע, אתה תקבל את כל מה שאתה צריך. ומיד, כמעט. אם אתה מגיע לעומת זאת עם משהו שלא עולה בקנה אחד, אתה צפוי להתחיל להתקל בבעיות, יהיו מקרים שגם אתה תקבל סירובים. בדרך כלל לא תורכים לסרב. מסבירים לך איפה האינטרס שלך נמצא. זה ככה... על רגיל אחת, ה-State Capitalism, מודל בייג'ינג. עכשיו בואו נראה למה מודל בייג'ינג מעניין אותנו. והוא מעניין אותנו בגלל התוצאות שלו, כי זאת הדרך שבה סין מנהלת את ענייניה. ובשביל להדגים את הדרך שבה סין מוציאה תוצאות בעזרת הכלי הזה, באתי לשחק איתכם משחק. מי שזוכר את מעריב לנוער, מצא את ההבדלים, שתי תמונות, כמה הבדלים אתה יכול למצוא בין התמונות? הנה התמונה הראשונה, היא צולמה בשנגחאי 1990, מציית ההבדלים ביחס לתמונה השנייה. זה סטייט קפיטליזם, זה מודל בייג'ינג. למעשה, מה שקורה במעבר בין שתי התמונות הללו,
זה שיש פה תכנון קפדני בדרך מאוד מאוד סינית, שאליו נרתמים כל היכולות של הקשר הרבה. דרך אגב, בתוכנית החומש, שעכשיו הונחה על השולחן בחודש מרץ 2011, יש גם סעיף של תקציב. לא תקציב מדינה, תקציב של פרויקט מפלגתי, שימו לב, 1.5 טריליון דולר. אני לא אומר 1.5 מיליארד, 1.5 מיליארד זה קנה מידה ישראלי. 1.5 טריליון למתקשים, 1,500 מיליארדי דולרים, זה רק המימון המערכתי של התוכנית החומש. זה לא תקציב מדינה, וזה גם לא תקציב של חברות ששותפות בזה. יש פה המון המון כסף. ובכסף הזה אפשר לפתח את, את שנגחאי, שהחלק הירוק שאנחנו ראינו בתמונה הקודמת, איפה שהחברה משנגחאי היו בהם לתפוס צפרדעים ביום שבת, היום במקרה הטוב יש שם איזה מוזיאון לטבע שאולי יש בו כמה צפרדעים. זה בגלל שאתה יכול לרתום משאבים ברמה בלתי נתפסת ברגע שמשהו חשוב לך. אז בוא נראה מה חשוב לך. מה חשוב לך? אתה, זאת אומרת, הו ג'ינג טאו. אתה שליט של סין לצורך העניין, מה חשוב לך? ובהקשר הזה, הסין והקלינטק נכנסים לתוך הנושא הזה. הם נכנסים לתוך היעדים שנמצאים שם, מכיוון שסין היום מתמודדת עם קשיים משמעותיים ביותר בתחום הסביבה שהיא מחפשת להם פתרונות. ומי שמכיר את ההיסטוריה של תוכניות החומש, שמתחילות עוד מהתקופה שאחרי מותו של מאו, שבתחילה מגדירים, אנחנו רוצים לייצר מספיק מזון לתושבי סין, ואחר כך תוכניות שהולכות להיות יותר ויותר שאפתניות, בדרך כלל, כשסין מגדירה תוכנית, והיא שמה לה תקציב, והיא מגייסת את הכלים שאני תיארתי מקודם, היא מגיעה לתוצאות. אז בואו נראה מה קורה כרגע. אז יש פה כמה בעיות שסין, בשלב הנוכחי של ההתפתחות שלה, אחרי המרוץ העצום של 30 השנים האחרונות, מחפשת לזה פתרון. קודם כל ברקע יש התפתחות עצומה. התפתחות עצומה לא תמיד מבוקרת, מתוכננת, לא תמיד מתוך לקיחת כל הדברים לחשבון. אחד הדברים שההתפתחות העצומה הזאת מובילה, זה זיהום אוויר. בשנת 2009, 17 מ-20 הערים המזוהמות ביותר בעולם מבחינת זיהום אוויר, היו בסין. כלומר, זה לא בדיוק שיא שניתן להתגאות בו, אבל זה נותן לנו ככה את המימדים של הקושי, של הבעיה. יש בעיה עצומה של זיהום קרקע, במיוחד במחוזות היותר פנימיים, היותר תעשייתיים. בגנסו למשל, במונגוליה התיכונה, אזורים של זיהום קרקע נוראים, בשינג'יאן, אזורים שמחפשים פתרון לנושא הזה. יש לנו בעיה של מדבור, דזרטיפיקיישן, במיוחד במחוזות של המערב, שינג'יאן ומונגוליה התיכונה שאני תיארתי מקודם, ולא רק הם, שמדבר גובי פולש פנימה במידה רבה בעקבות שימוש לא נכון בקרקע. שזה גם כן בעיה שמחפשת. דרך אגב, כל מי שהמחשבה שלו כבר רצה מתחיל לזהות פה דברים שבישראל יש בהם ערך מוסף, עוד מעט אנחנו נגיע לזה. זיהום של מקורות מים. יש מקורות מים שפעם הסינים היו מתרחצים מהם ביום ראשון בבוקר, ועכשיו שומר נפשו ירחק מהם כמובן. ויש פה בעיה נוספת. המרוץ הגדול קדימה, זה כבר לא ממש ממש קלינטק, אבל המרוץ הגדול קדימה גורם לכך שסין זקוקה להרבה מקורות אנרגיה והרבה מחצבים שאין לה, או שפעם היה לה מספיק, למשל פחם ונפט, פעם יצאה פחם ונפט. וברזל, היום היא מייבאת את שלושת אלה, יש לה תלות במקורות מלחוץ, והתלות הזאת יוצרת לה בעיה מדינית קשה. היא לא רוצה להיות תלויה בזה, היא תלויה למשל בנפט האיראני, היא לא מאושרת מהתלות הזאת, וברגע שהתוכנית יכולה לבוא ולתת לזה חלופות, סין מוכנה לשלם על זה, והיא מוכנה לשלם תרומת זה הרבה. אז זה ככה לגבי סין ולגבי קלינטק. אז בואו נראה איך כל הקושי הזה בא לידי ביטוי בתוך תוכנית החומש, בתוך ה-5 years plan. התוכנית הזאת זה ספר עבה, מי שירצה יכול למצוא תקציר שלו מתורגם לאנגלית באינטרנט, זה בסדר, לקרוא את כל הספר, לא הייתי ממליץ. מי שהולך ומצמצם ומצמצם מגיע בסופו של דבר לשלושה עמודים מרכזיים שלו, שלושה עקרונות מרכזיים שמנחים את הרשימה של האוטקאם שלו. דבר אחד זה העניין של מעבר לטכנולוגיות מתקדמות. אנחנו סין, אנחנו 30 שנה שאנחנו פס הייצור של העולם, אנחנו בנינו את הכלכלה שלנו על מגבות, על צעצועים ועל אופניים. זה
זה יסתיים. זה יסתיים משתי סיבות. א', אנחנו עומדים להיות המעצמה המובילה, עוד כמה שנים אנחנו עובדים את ארצות הברית. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיות מעצמה מובילה שמתבססת על מגבות וציפיות. זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים לחשוב כמעצמה מובילה. דבר נוסף, עלויות השכר בסין עולות, אוקיי? עלויות השכר בסין עולות, אתה כבר לא תחרותי. מדינות כמו קולומביה וכמו פיליפינים וכמו וייטנאם נושפות באירופה של סין. סין כבר לא זולה. היא כבר לא זולה. ובגלל זה, אם אתה היום...